פרק ט. ויאמר דוד, הכי יש עוד אשר נותר לבית שאול, ואעשה עמו חסד בעבור יהונתן? ולבית שאול עבד ושמו ציווה, ויקראו לו אל דוד, ויאמר המלך אליו, האתה ציווה? ויאמר עבדך. ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול, ואעשה עמו חסד אלוהים? ויאמר ציווה אל המלך, עוד בן ליהונתן נכה רגליים. ויאמר לו המלך, איפה הוא? ויאמר ציווה אל המלך, הנה הוא בית מחיר בן עמיאל ולא דבר. וישלח המלך דוד, ויקחהו מבית מחיר בן עמיאל מלא דבר. ויבוא מפיבושת בן יהונתן בן שאול אל דוד, ויפול על פניו וישתחו. ויאמר דוד, מפיבושת. ויאמר, הנה עבדך. ויאמר לו דוד, אל תירא, כי עשו אעשה עמך חסד בעבור יהונתן אביך, והשיבותי לך את כל שדה שאול אביך, ואתה תאכל לחם על שולחני תמיד. וישתחו, ויאמר, מה עבדך כי פנית אל הכלב המת אשר כמוני? ויקרא המלך אל ציווה נער שאול, ויאמר אליו, כל אשר היה לשאול ולכל ביתו נתתי לבן אדונך, ועבדת לו את האדמה, אתה ובניך ועבדיך, והבאת והיה לבן אדונך לחם ואכלו, ומפיבושת בן אדונך יאכל תמיד לחם על שולחני, ולציווה 15 בנים ו20 עבדים. ויאמר ציווה אל המלך, ככל אשר יצווה אדוני המלך את עבדו, כן יעשה עבדך. ומפיבושת אוכל על שולחני כאחד מבני המלך. ולמפיבושת בן קטן ושמו מיכה, וכל מושב בית ציווה עבדים למפיבושת. ומפיבושת יושב בירושלים, כי על שולחן המלך תמיד הוא אוכל, והוא פיסח שתי רגליו.